8.5 מיליארדי שקלים. זה הסכום שעל פי הערכות מגיע לחלק ניכר מאזרחי ישראל, אבל מכיוון שהם, אתם, לא דורשים את מה שמגיע להם, הכסף שוכב בכספת של האוצר. במה מדובר? בהחזרי מס, שלא טרחנו מעולם לדרוש לעצמנו. מתן חודורוב, שלום. שלום גדי. חלק לנו קצת פירורים. הלוואי שיכולתי לחלק, אבל בוא נגיד שוב את הסכום למקרה שמישהו לא יתרכז. 8.5 מיליארד שקלים. זה מה שמגיע לנו, לכל ישראלי, עם קצת מודעות ונכונות לפנות למס הכנסה. לפי בדיקה מיוחדת עבור לילה כלכלי, פחות מ-14%, הנה אתה רואה את זה, מהזכאים להחזרי מס מימשו בפועל את הזכאות שלהם במהלך השנים האחרונות, וביחד הם קיבלו רק 1.360 מיליארד שקלים. מה זה אומר? שרוב הכסף עדיין בקופה, ולפחות על פניו יש כאן שאלה איך זה קורה. ובכן גדי, מס ההכנסה נגבה מאיתנו כל חודש, אבל החישוב מתבצע על פני השנה כולה, וזה אומר שיכולות להיות שלל סיבות, למשל, אבטלה לאורך חלק מהשנה, כלומר המס ששילמת בחודשים שכן עבדת היה גבוה מדי, או חופשה ללא תשלום, או החלפה של מקום עבודה, זיכוי לחיילים משוחררים שעליו צריך להצהיר בטופס 101 של מס הכנסה, זיכוי בגין מגורים ביישוב ספר, פעילות בשוק ההון, כמו הפקדות לקופות גמל, תשלום פרמיות לביטוח חיים, תרומות בהיקף של יותר מ-370 שקל בשנה. בקיצור, פעולות שכל אחד מאיתנו עושה כמעט בחיי היום-יום אפשר להגיד, ויכולות להשפיע באופן מהותי מאוד על חבות המס שלו, על הכסף שהוא צריך בסופו של דבר לשלשל לקופת המדינה. ועכשיו גדי, בוא נחזור לשאלה שבה פתחת, למה אנחנו לא עושים את זה? איך יכול להיות שכל הכסף הזה מוחבא או נשאר בקופה אחרי שנים ארוכות? גם את השאלה הזו בררנו, מתברר ש86% מהציבור סבורים שהם פשוט לא עומדים בקריטריונים, עוד 38% חוששים מבירוקרטיה, ויש כמובן גם כאלה שחוששים מנקמה של מס הכנסה, כי אולי הם חייבים קצת כסף שלא שילמו, אבל הסיפור בעיניי הוא הבירוקרטיה, הישראלים פוחדים למלא את התפסים, למרות שבסוף, בקצה, יכול להיות שמחכה שם הרבה כסף. בוא נשמע איך המומחים מתארים את התהליך הזה, שיכול להפוך למשתלם מאוד, גם לעצמאים וגם לשכירים. אנחנו מזהים שיש קבוצות מסוימות בשוק, שלא מודעות לכך שמגיע להם החזרים. למשל, חיילים משוחררים, סטודנטים שסיימו תואר, אנשים שיש להם ביטוח בריאות פרטי. לקבוצות האלה ועוד מגיע החזרי מס. מס ההכנסה מחושב ברמה התיאורטית, ברמה מצטברת פר כל שנה. וקורה לא פעם שאותם אנשים זכאים בסופו של דבר להחזר מס, בעצם העובדה שהם לא השתמשו באותם נקודות זיכוי, באותם שנים שהם היו זכאים להן. עכשיו אנחנו חייבים להגיד לאנשים מה לעשות כדי לקבל את הכסף. כן, אז יש לי כאן רשימה לא קצרה, אני מודה, של תפסים שצריך להגיש למס הכנסה, למשל תלוש שכר, אישורים מביטוח לאומי, אישורי הפקדות לביטוח חיים, קרן פנסיה, טופס 161. מי שקשה לו מדי לעשות את זה באופן עצמאי יכול כמובן להסתייע ביועצי מס, רואי חשבון. הבעיה היא כמובן שהם גובים עמלה שמנה על הדרך. חשוב לדעת שאפשר לבקש אחורה עד 6 שנים החזרי מס. כלומר, גם מי שמקום העבודה לא התחלף לו בשנה האחרונה או קודם, או שיצא לחל"ת באחת השנים האחרונות, לאו דווקא לפני 5 דקות, יכול להיות שזכאי לכסף, וזה יכול להצטבר לסכומים גדולים. בקיצור, שווה לבדוק כדי לא לצאת פריירים. לגמרי, תודה. תודה גדי. אלכס קומן ואמיר חייק עוקבים בדריכות אחרי הנתונים וחושבים על החזרי המס שלהם, כי הם אנשים שמרוויחים מיליונים כאן, ומי יודע כמה כסף חייבים להם. רק כאן, זה איך המקומות אחרים. אתה רוצה להגיב, אמיר? בבקשה. א', הנתונים האלו לא רשמיים, ורשות המיסים עצמה לא יודעים מה הנתונים האמיתיים. דיברתי קצת עם אנשים ברשות המיסים, זה נכון שהם לא יודעים את הנתונים האמיתיים, כי יכול להיות מצב שבו אתה משקיע בבורסה ויש לך רווח ואתה צריך לשלם עליו, או שהפסדת ואתה צריך להתקזז. אלו הערכות. הרי אנחנו חיים בקרב עמנו, אנחנו יודעים שבעיקר שכירים שלא משתמשים ברואי חשבון באופן שוטף, בטוח חייבים להם הון תועפות. גדי, החוכמה היא לפשט את התהליכים ואת הנגישות לנתונים האלו. החוכמה של המדינה זה לסבך את זה ככה שלא נדרוש את הכסף. אז אני אומר לך מידיעה שרשות המיסים אחרי שנים ארוכות של הזנחה, ואני מדבר על שנים ארוכות ורבות של הזנחה, יש היום מנהל רשות מיסים חדש, הוא מפשיל שרוולים, הוא מנסה לפתור את הבעיות האלו. אני יודע שלמשל בנושא של תאומי מס הם מקימים אתר אינטרנט יותר יעיל ויותר מהיר. אני יודע שהם עובדים על זה, אבל זה עדיין לא מספיק. אוקיי, תודה לדובר רשות המיסים, בבקשה. זה צריך להיות הפוך לגמרי. כמו שהמדינה יודעת
לדרוש ממני, אז היא יכולה לחשב את הדברים ולהחזיר לי את זה, וזה דבר שקורה בארצות הברית. אבל היא לא ממש יודעת. בארצות הברית, אז זה רשלנות. אלא אם כן כולם יגישו דוחות. לא, אבל הקטע של דוחות זה סיוט. הבן שלי השתחרר עכשיו מהצבא, כל כמה שבועות הוא הולך למס הכנסה להוציא תאומה, זה פשוט טרטור, זה לא שווה את הגרושים שהוא מרוויח. הרי כולנו מכירים את זה. המדינה צריכה אם להחזיר אנחנו את לא הכסף דורשים, הזה. אף אחד לא מציע לנו. אנשים מקבלים סחרחורת רק עם מה שמתן הראה את התפסים, אנשים שמה איבדו, אדם לא הגיע להם לראש. זאת הבריקדה אז עכשיו שמונה. המדינה צריכה לקחת מחשב, שמעתי על הדברים האלה, ושזה ייחשב ויחזיר לך ישר לתוך החשבון בנק, כמו שהם יודעים להקל לך אותו. זה מאוד פשוט. באופן מיידי, על כל פעילות שאתה עושה, לגמרי. לך. אתם מדברים קצת, אתם לא בפוקוס. צריכים להעביר נתונים כדי שמישהו יחשב לך את הדברים שלך. למדינה יש את זה, לאח הגדול יש את זה. לא, למדינה אין הכל. לא, למדינה אין הכל. לא נכון. הכי פשוט לי זה לחשב את הזמן, את זה אני עוד יודע לעשות, לכן אני צריך לעצור כאן, אבל אנחנו עוד נתראה.